פרשס השבוע, פרשס ויישב, כשהתורה מתחילה לספר לנו את הסיפורים על יוסף הצדיק, התורה אומרת לנו פרט שזה נראה כאילו שולי. והוא נער, אז בני בילו ואז בני זילפו, שהפירוש הפשוט שיוסף הצדיק קירב אותם, גם אם הם לא היו בני הגבירוס, הם לא היו בני ליאו. רב נוסי מברסלב בליקוטי הלוכס, לומד מזה לימוד גדול מאוד. בני בילו, בני זילפו, זה בעצם מסמל את האנשים שנמצאים במקום לא טוב. בילו זה לשון בלהות, זילפו זה לשון כמו זלעפות החוזסני. פחדים, בלבולים, אנשים שעובר עליהם בחיים, בגשמיאס, ברוכניאס. בדרך כלל הם מרגישים ככה שאף אחד לא מסתכל עליהם, אף אחד באמת לא מבין אותם. באה התורה ומספרת לנו, תדע לך, יוסף הצדיק, זה כל המהות של הצדיק, שהוא לא מתעסק רק עם האנשים הגדולים, עם אלו שהם כבר בעלי מדרגה, לא. והוא נער, אפילו עושה מייסה נער, הוא עושה בני בילו ועושה בני זילפו, הוא מוריד את עצמו לכל אחד ואחד מהם. רב נוסי אומר שם, שזה הסוד של חנוכה, של נר חנוכה, יש נר שבס, יש נר חנוכה, נר חנוכה זה משהו אחר מנר שבס, שתיהם הם נרות. אבל בנר חנוכה מדליקים את זה למטה מעשרה טפחים, ופוסקים הלכה כמו בית הלל, מתחילים עם הנר הראשון, עד שלאט לאט מגיעים לעוד נר ועוד נר. בדרך כלל פרשס ויישב זה שבת שמקדימה את חנוכה, זה שבס האופרוף, כמו שאומרים, שבס לפני חנוכה, שבת ההכנה לחנוכה. לפעמים זה גם כשבת חנוכה עצמה. השבת הזאת, הקריאת התורה הזאת, היוסף הצדיק הזה, בא לעורר בנו חיזוק עצום. גם אם אתה מרגיש שאתה שייך לבני בילו, בני זילפו, עובר עליך כאלה מעברים שאתה כולו מבוהל, אתה לא יודע למצוא את עצמך, יש לך מקום אצל יוסף הצדיק. והוא נער אז בני בילו אז בני זילפו. תחבר אליו, תחפש אותו. חנוכה מעורר בנו את הכוח של נר השם נשמע סודום, גם אם אני נמצא במקום נמוך, יבואו להעיר לי את האור למטה אצלי.